לראשונה בתולדות ירושלים שמחוץ לחומות, קמה לתחייה פיסת היסטוריה נדירה ומצמיחה את גולת הכותרת של מגורי העילית בירושלים. Jerusalem Estates, אחוזה פרטית היסטורית בלב מתחם שנלר. בלב ליבה של ירושלים, סמוך לעורק החיים היהודי המרכזי, שמור ומתוחם מזה 150 שנה, שנלר. כאן, במקום המשמר את פאר הימים שהיו, מתחולל פלא נדיר, השואב את יופיו מעברה המלכותי של ירושלים, ומטביע חותמו מחדש בהדר שלא היה כמותו. מגורי העילית Jerusalem Estates מתוכננים כאחוזה פרטית בלב המתחם ההיסטורי. הסגנון מיישם אומנות שימור עוצרת נשימה, המשלבת שחזור מבנים היסטוריים בפרויקט חסר תקדים בהיקפו. Jerusalem Estates טובלת בירוק ומשקיפה ממרום מיקומה אל נוף ירושלמי מרהיב. לאחוזת המגורים הפרטית, נתיבי גישה שמורים מרחובות מלכי ישראל וירמיהו, הכוללים חניון רחב ומנהרה תת-קרקעית ייחודית. סביבת המגורים הפרטית נמצאת בסמיכות למרכזי התוססים של העיר השוקקים חיים. במרחק פסיעות אחדות ממוקמים קהילות וחצרות חסידים, שטיבלח, בתי מדרש ומרכזי תורה עולמיים המקרינים על Jerusalem Estates אור יקרות. מיקומה הגבוה של האחוזה ותיחומה בחומת אבן עתיקה יוצרים אי של שקט, שלווה ופרטיות מרבית. תכנון אחוזת היוקרה Jerusalem Estates במתחם שנלר נעשה בהשראת חצרות ירושלים האותנטיות. שדרת הפארק הרחבה, כ8 דונם גודלה, מקרינה אל הכניסות ומבואות הבניינים. חללי הלובי עצמם מעוצבים בהשראת ובשילוב מטבעות יהודיים עתיקים. כל אלה מעניקים נופך עשיר וייחודי למגורי העילית כולם ולכל בניין בפני עצמו. מפרט הפנים כולל פונקציות פרימיום ייחודיות המאפשרות סגנון חיים אצילי ומעודכן. מפרט הדירות משלב תכנון אומנותי מלא השראה, איכות עילית בבחירת החומרים ומגע בלתי מתפשר בביצוע. חברת ISA יחד עם חברת ולימר אינטרנשיונל, החתומות כל אחת על עשרות פרויקטים מובילים למגורים, מסחר ומוסדות, חברו יחד להגשמת יצירת המופת החדשה למגורים בירושלים. Jerusalem Estates הינה פרי יצירתו של אומן האדריכלות הבינלאומי יהודה פייגין, מתכנן מלון וולדורף אסטוריה בירושלים. על הפיתוח הסביבתי חתום משרד צור וולף, זוכה פרס ישראל לתכנון סביבה. Jerusalem Estates, אחוזה פרטית היסטורית, בלב מתחם שנלר.